אני עסוקה עכשיו, אני לא יכולה לדבר איתך, כי אני מכפיים וסבבה. וכפיים. איזה כיף. זה יכול להמשיך עד סוף התוכנית, אני חושב, גם כן. טוב, ביי, תודה. אבל יש לנו, אבל יש לנו אורחים, יש לנו, יש לנו אורחים, מחכים לנו על הקו. תגיד מי, מי? ארז לברי. אהלן. ארז לברי. שלום. שלום. ודודי פטימר, העיתונאי. אהלן. אהלן, מה שלומכם? גם לכם המוזיקה הזו עושה כיף? ברור. מה זאת אומרת, אם עושה כיף? נציין, ארז לברי חידש לפני שנה בעצם, נכון ארז? האלבום שהוצאת עם שירים, על הלחנים של אריסן, אבל עם מילים שלך. בדיוק, כן, לפני שנה פחות או יותר, כן. אריסן 80 שנה, נכון? להולדתו? היום בדיוק. היום, 19 בינואר. האיש שנולד, אם אני לא טועה, ביוון. נולד עם גיטר ביד. כן, עשה את חייו כאן בארץ. חיים מעניינים, אבל אני חושבת שהוא לא נפטר פה בסוף. עזב. לא, נפטר בבודפשט. בהונגריה. דודי, אתה בעצם ככה, אתה מכיר את הסיפור חיים שלו טוב טוב, ספר לנו מה בסופו של דבר עלה בגורלו של אריסן, אנחנו יודעים באמת? תראה, יש כל מיני ספקולציות, חלק אומרים שהוא נפטר מדום לב, חלק אומרים שהמאפיה פוצצה אותו במכות ומזו נפטר, יש הרבה ספקולציות, לא באמת אפשר לדעת, אבל הקביעה הרשמית זה דום לב בבית חולים. אפשר להגיד שאריסן, חברים, הוא, לא יודעת אם המציא, אבל התחיל את מה שאנחנו קוראים היום, המוזיקה המזרחית, היוונית, בארץ, הביא לה את אוהדים במועדונים בזמנו? כן, נראה לי שכן. עד כמה? זו הייתה תשובה קצרה. כי הוא בעצם מה שהוא עשה... הוא העביר את המוזיקה היוונית מבוזוקי לגיטרה חשמלית, ובעצם זה מה שהיום אנחנו שומעים. כל המוזיקה הזאת שככה מנוגנת במין סוג של רוק אנד רול אפילו, הייתי אומר, יווני, זהו ככה ממש היה החלוץ של זה, אם אפשר לומר. כן, הוא שילב בין מוזיקה מערבית, מוזיקה מזרחית, אפילו בומפם שהבאתם, הפתיח, זה וואדה אסי של רייד צ'ארלס, ופתאום הוא מכניסים את האומרי, וכל הערבוביה הזאת יצרה משהו פורץ דרך שלא היה, לא נשמע עד אותם שנים. ארז, תגיד שאתה בהופעות שלך, שבעצם אתה משמיע, אתה בעצם עולה גם עם השירים האלה, איך התגובות של הקהל? אתה יודע, יש לי שירים שהם לא כל כך שמחים, חוץ מאלה. ואז בעצם, שזה מתחיל ישר על הצליל, על הסלסול, אתה יודע, אנשים מתחילים לזוז. יש משהו בצליל הזה, בסלסול הזה, בדבר הזה שישר, אתה יודע, גורם לאנשים לזוז. זה מה שקרה לי בשנייה שהמוסיקה התחילה, באמת. ישר, אתה יודע, אני שמח, וזה נותן איזשהו בלנס לכל השירים הלא כל כך שמחים שלי. ולי זה נדמה שבשנים האחרונות יש ממש עדנה, שוב פעם עדנה לאריסן, כולם, אתה יודע, גם מכל הסוגים, מכל המינים, כולם מתחברים אליו. אני חושב שזה היה כל הזמן, אתה יודע, אני לא חושב שיש משהו יותר בשנים האחרונות, אתה יודע, היה שם כל הזמן. הצליל הזה שלו היה כל הזמן, אם זה בא, אתה יודע, אם זה בשירים של סחרוב, שלי גם, שזה צעת כל הצליל הזה. אני חושב שזה היה שם כל הזמן. ודודי, דודי, תספר לנו בעצם ככה בקצרה, בעצם היום 80 היינו צריכים לחגוג לאריסן. תזכירו עוד שירים, יש את סיגל. סיגל, תל אביב, תל אביב, אם אתה צעיר בלב, דם דם, יש אין ספור. הרב ממש עוצר, זה גם שלו? כן, הוא כתב את זה לאליזה זיקרי ביצה, בחיים הכל עובר. הרבה הרבה קלאסיקות, הבן אדם היה מכונת הלעיתים. בשנות ה-60, אבל עם זאת, הוא אף פעם לא נחשב כחלק מה... אף פעם לא ישבו אותו, נגיד, לאריק איינשטיין, או ליורם גאון, או לשושנה דמארי, למרות שהיה כוכב, הוא היה סטאר ענק. אבל למה? תסביר למה. בדומה לג'ו אמר, הוא נתפס כמשהו של ארץ ישראל השנייה, אפשר להגיד, אני אכתב ואומר, הוא היה מעין, הייתה איזו תקרת זכוכית שלא נתנה לו לזנק אפשר למיינסטרים, ואולי זו הסיבה שהוא עזב. היום יכול להיות שהוא היה כוכב גדול. אין ספק בכך, מה קרה לך? הנה אנחנו שומעים ברקע את ארז לב ארי עם הביצוע שלו לדם דם, והוא יופיע יופי. גם כן ביום רביעי בדימונה, בביה בדימונה, בביסטרו בחצור ובזאפה בתל אביב. ועם זה אנחנו ניפרד משני החברים. תודה רבה, 80 תודה. לארץ. תודה לכם, ורגע אחלה אלבום לארז, אני חייב להגיד. תודה רבה לכם. תודה רבה לכם, חבר'ה. תאי כותב עורך בחצי היום, בהפקה שאני אביב, לירון אהרון.